בסרטון של היום אני הולך לשחק עם דמויות לפי הצבע שיוצא לי בסטארטרופ. רגע לפני שאנחנו מתחילים, תנו סאב, תנו לייק ותפילו את הפעמון, ובואו נתחיל בסרטון. טוב, אז בואו נתחיל בסטארטרופ הראשון שלנו. בואו נראה. אדיר, אוקיי? אולי נקבל את אדי, חבר'ה? הסטארטרופ הראשון? אדיר, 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 עדיין אדיר, בסדר, דמות אדירה, בואו נראה מה יצא. 200 קוינס. בואו ניקח בבל. קורה, התחלתי פה משחק, בואו ניקח את התיבות. לא, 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 אל פרימו. לך מפה. אה, לא. לא, חבר'ה, הפסדנו במשחק. בואו נעשה עוד משחק עם בבל. טוב, התחלתי פה עוד משחק. אוקיי, בואו ניקח את התיבות האלה. דרך אגב, אני רוצה בקרוב לעשות סרטון שאלות תשובות, אז תכתבו בתגובות לסרטון הזה שאלות שאתם רוצים שאני אענה עליהן. בואו נראה. לא, תרחק ממני. טוב, עדיין לא פגעתי באף אחד. הוא הסבז את האולטי שלו. תעזוב אותי. לא, אחרי הוא הרג אותי מקום חמישי. בואו נראה אם ירדנו גביעים. אוקיי, לא, עלינו גביע אחד, זה מזל. חבר'ה, בואו נראה מה יצא. אני מקווה לאגדי. נדיר, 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 נדיר. אני צריך לשחק עם דמות נדירה. אז חבר'ה, בואו נראה מי ניקח. אני די אוהבת בול, אני כאילו סבבה איתו נראה לי. אני די אוהב אותו, אבל רק לא פרנק. זה האויב הכי גדול שלי. כאילו לא של בול שלי, בעני האישי. לא, חבר'ה, ראיתם איך הוא הרג אותי? ראיתם איך הוא הרג אותי בשנייה? לקחתי תיבה ראשונה ותיבה שנייה לקחתי. אוקיי, רפס. חבר'ה, רק ש... אני לא יכול להתמודד איתו מרחוק, זה בטוח. מה? חבר'ה, רפס הרגע רגע אתמו. לא, לא, לא. תמות. לא, לא, חבר'ה, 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 אני 1HP, במכה אחת הוא הורג אותי. לא! חבר'ה, די, אני רק יורד גביעים, אני רק יורד גביעים. בואו נראה איזה סטארטרופ יצא לי. נדיר במיוחד, נדיר במיוחד, נדיר במיוחד, נדיר במיוחד, חבר'ה. בואו ניקח את דאריל, כי האמת, בגלל השיפור שעשו לו הוא די טוב. חבר'ה, אז התחלתי פה עם דאריל. יש פה מלודי שזה... אני לא חושב שזה כזה טוב לי. וגם בול, שזה גם לא טוב לי, כי בול הוא בין הדמות הכי טובות מקרוב לדעתי. טוב, בטעות עשיתי טעותי לא למקום הנכון, אבל בסדר. יש פה מישהו מ... לא, חבר'ה, הוא הרג אותי, למה אני כזה גרוע עם דאריל, חבר'ה? למה אני כזה גרוע עם דאריל? טוב, אז התחלתי פה עוד משחק עם דאריל. בואו ניקח פה את התיבות בזריזות. אם אתם עוד לא סאבים לערוץ, שימו סאב. אני רוצה להגיע ל-2500 מנויים, ואז בעזרת השם גם ל-300, 3000. אוקיי, אוקיי, אוקיי. איזה מזל שהאולטי של דאריל עובר במים. לא יודע אם זה חכם במיוחד, אבל כן, זה היה חכם לגמרי, וגם יש לי שוב אולטי. אוקיי, חבר'ה, רק אני והיא נשארנו, והרגתי אותה. לטס גו, חבר'ה, סוף סוף ניצחון ראשון באתגר הזה. בואו נפתח עוד סטארטרופ. מדהים במיוחד. מדהים, חבר'ה, מדהים. אולי יצא פה אגדי? אגדי! חבר'ה, יצא אגדי בסרטון הזה, זה מה שרציתי. וגם אני משחק עם דמות אגדית. בואו נקווה פה ל... חבר'ה, מה אני רוצה? מה אני רוצה? אולי קוינס? לא, יש לי די הרבה קוינס. קרדיטים גם אפשר, אבל אני מעדיף כשקנג'י יצא, אז בואו נראה מה יצא. 1000 קרדיטים, חבר'ה, למה לא כשקנג'י יוצא? למה לא כשקנג'י יוצא, חבר'ה? למה לא כשקנג'י יוצא? בואו נראה עם איזה דמות אני אשחק. האמת נראה לי שנלך על ליאון. בואו ננסה להרוג פה את הבי, היא רוצה טים, בואו נעשה את הטים, אבל... חבר'ה, היא עוד שנייה הרגה אותי. לא, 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 קולט, חבר'ה, זה לא טוב, חבר'ה, קולט זה לא טוב. תודה רבה, קיט. תודה רבה, קיט. לא, חבר'ה, חבר'ה, הם עליי, הם עליי, הם עליי, הם עליי, אני לא מאמין. קיט, יא מעצבן, קיט, יא מעצבן. חבר'ה, בואו נשיג גאדג'ט, לא יודע לאן הוא ילך.
בואו נעשה משהו כזה. והוא מת. לא חבר'ה, לא, זה היה כזה מעצבן. לא טוב לי. וגם יש פה קיט עליי. לא חבר'ה, הוא לא רוצה טים. לא חבר'ה, מקום רביעי, אבל לא יודע אם להחשיב את זה כניצחון. סטארט-אפ, אחרון הסרטון הזה, בואו נראה מה יצא. נדיר מיוחד, נדיר מיוחד, נדיר מיוחד, נדיר מיוחד. אין לי כוח חבר'ה, אני רוצה דברים יותר טובים. אני אשחק עם קארל. הרבה זמן לא שיחקתי טוב. פעם הוא היה דמות אהובה לי, האמת שזה מפתיע. הוא לא כל טוב בסולו, אבל בואו ננסה חבר'ה. בואו ננסה. הנה ליאון, ליאון חבר'ה, אני צריך לעשות את זה מהר. אוקיי, 3 פאוראפס על ההתחלה, זה אחלה. לא חבר'ה, חבר'ה, חבר'ה. אני בורח. אני לא מאמין שהאנג'לו הזה היה שם. למה אלוהים, למה? טוב חבר'ה, זה סיום הסרטון. נקנה גם את הסקין הקיצת בי, בואו נקנה אותו. טוב חבר'ה, האמת סקין יפה, לא יודע למה לא קניתי אותו עד עכשיו. בואו נעשה הסיידות מיידית. טוב אז חבר'ה, כאן נגמר הסרטון שלנו להיום. אני מקווה שנהנתם, תנו סאב, תנו לייק ותלחצו על הפעמון כדי שתדעו מתי עולה כל סרטון שלי. וזהו חבר'ה, כאן נגמר הסרטון שלנו להיום, אני מקווה שנהנתם ויאללה ביי.